אתם יודעים מה פירוש המילה כפה? בתימנית אומרים גפח. גפח בפירוש של המשמעות זה דבר יבש. אתם יודעים מה זה דבר יבש? זה המשמעות, הפירוש המילולי, יבש. אתם יודעים בתימן יש משפחת כפה. גפח זה משפחה של רבנים תלמידי חכמים מדורי דורות. הסבתא שלי עם המשפחה הזאת. אבי זצ"ל אמר לי, כל מקום שתמצא את משפחת גפח הם אנשים מורמים מעם. רובם ככולם, אי אפשר להגיד כולם, כולם ממש, רובם תלמידי חכמים גדולים. לצערנו יש גם כאלה שהתפרסמו לשמצה לצד השני, אבל אתם יודעים מה זה דבר יבש? דבר יבש קולט הרבה לחוט. אתם יודעים, יש אנשים בעלי זיכרון גדול, סוחרים, יש להם קליטה, יש אנשים בעלי הבנה עמוקה. בדרך כלל זה לא הולך ביחד. אדם שהוא בעל סברה ועמקות, אין לו זיכרון כל כך טוב. ואדם שיש לו זיכרון טוב, העמקות שלו היא חדשה. נדיר למצוא אדם שיהיה לו שתי התכונות האלה. הסיבה היא, יש הבדל ביצירה של הקדוש ברוך הוא, יש הבדל בטבע ביניהם. האדם שיש לו מוח יבש, הוא קולט, ואז הוא סופג. והאדם שהמוח שלו הולך, אז הוא חלש, הוא לא נקלט לו, אבל יש לו כמו המים שהולכים עמוק וחודרים ונכנסים פנימה, גם הוא ככה מעמיק. אז זה העניין, במשפחה הזאת שפה עושים ושומעים לשמוע את כל הצרות, בעוונותינו הרבים יש מקרים קשים מאוד. כל השומעם תצילנה שלנו לטפל במקרים קשים ועדינים, וממש אנשים שנמצאים במצוקות נוראיות ודברים דקים מן הדקים, ולהבין את נפש הזולת. אז כן, אז זה נקלט פה, זה מצד אחד. ומצד שני, כפה, זה לפי מה שמבטאים פה בעברית של היום, גם זה נכון. זה להסיר את כל הקיפוחים. יש קיפוחים, מונעים כל מיני קיפוחים עדתיים או כל מיני סיבות שברוך השם היא קמה ועזרה חיים, וברוך השם היא סללה את הדרך להרבה משפחות שקודם לא יכלו לזכות לעזרה, זכו שברוך השם שיש להם יד שתומכת בהם.